סטייג' 64, אקשן! יאללה. מה המילים? איי, ילדה הזאת. בגן יבנה, זה יהיה ממש מענה. מסתובב בכל מיני מקומות, לא גרות בבתי קומות, נהנו בגן יבנה. גן יבנה. פה מתקיימות ישיבות על תשתיות, מים, חשמל, פעילויות וכדומה. המועצה שלנו, מר דרור אהרון, הוא אחראי על הפעילויות, תשתיות וכדומה. גן יבנה, גם פורח, גם יפה וגם צורח. כדאי לגור בגן יבנה. אנו מסכימות עם טענה זו. נסביר מדוע. ראשית, בגן יבנה כולם מאוחדים, כמו משפחה אחת גדולה. אנחנו חוגגים ביחד חגים משונים. לדוגמה, בחג השבועות. בחג השבועות אנו מתכנסים כולם יחדיו. הורים, ילדים, מורים, מנהלים, מוכרים, כולם יחדיו מתכנסים במגרש הכדורגל שבמרכז העיר. מופיעים, רוקדים, שרים, נהנים ועושים כיף חיים. קיימת אי צפיפות המקלה על התושבים. בנוסף, מותר להגיע מהר יחסית ממקום למקום, כמו לבית הספר, לחוגים, לקניות, לחברים וכו'. כלומר, שאין פקקים. כשונה מערים גדולות כמו תל אביב, ירושלים וחיפה. גן יבנה, גן יבנה זה יישוב קהילתי שאני מאוד נהנית לגור בו, ואני מגדלת ילדים בסביבה בטוחה ונעימה. מאוד מאוד נעים לנו. יש אוכלוסייה, יש חברים שתומכים ועוזרים, לילדים מאוד נעים וסביבה מוגנת. צריך שיהיה ריאה ירוקה בגן יבנה. אם היישוב מלכתחילה הוא יישוב כפרי, הקניון מיותר לחלוטין, לדעתי. אני לא בעד להפוך של העיר. כל מי שגר בגן יבנה בא בגלל הצביון הכפרי, וברגע שנהפוך לעיר זה יהיה המוני מדי, וכל הצביון האישי והמגונן לילדים ייעלם. את כאילו אומרת שזה יהיה כמו תל אביב, כמו כל עיר רגילה. נכון. נספר לכם מעט על גן יבנה. אם חשבתם שאנחנו לא בטיחותיים, אז טעיתם בגדול. תראו לדוגמה כמה כיכרות. לא רק יפות, אלא גם בטיחותיות. נכון. תגידו, בא לכם חוגים מעניינים כמו בישול, שירה, ריקוד, דרמה ואפילו טיסנות? אז מתנ"ס גן יבנה זה המקום בשבילכם. להלן כמה תמונות. האם אתם ידעתם שבגן יבנה יש תחנת מכבי אש שיבואו להציל אתכם בן רגע? אנו גרים ביישוב יפהפה עם פסלי רחוב יפים וענקיים, מדרכות מטופחות, שבילים ירוקים, עצים מלבלבים, ויש מתקני כושר לציבור, ויש אפילו עתיקות, ויש ילדים יפים. זאת אני. אנו ממליצות לגור בגן יבנה. תבואו, יהיה כיף.